סדר חברתי, תוכנית חדשה בטלוויזיה החברתית, אשר תעסוק בסוגיות חברתיות מרכזיות וחשובות המשפיעות על חיי החברה בישראל. מאבקי עובדים, גזענות, נושאי סביבה ומגדר, חופש הביטוי, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ביקורת על דיווחי התקשורת ועוד. בסדר חברתי, בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים, מאבקים ומהלכים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל. מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. תחילה לפרק החדשות. ביום שישי התקיימה הפגנה גדולה בבילעין לציון 5 שנים למאבק בגדר ההפרדה, אשר גוזלת את אדמתם של הפלסטינים לטובת התנחלויות. החלטת בית המשפט מלפני 2.5 שנים כי יש להסיר את הגדר ולבנותה על תוואי אחר, טרם יושמה. במקום זאת, כוחות הביטחון משקיעים מאמצים בדיכוי ההפגנות ובהרמת קשיים על המפגינים מלהגיע להפגנה ומלשתף פעולה. ביום שישי, לאחר העצרת המרכזית שהתקיימה לציון 5 שנים למאבק, צעדו המפגינים לכיוון הגדר, אך הפעם חיכתה להם הפתעה. בניגוד למהלך הרגיל של ההפגנות השבועיות, שבו חיילים מונעים את גישתם של המפגינים אל הגדר, הפעם השטח היה ריק מחיילים, ולמפגינים התאפשרה גישה חופשית אל הגדר. מי יודע, אולי גורמי הביטחון החליטו סוף סוף ליישם את ההחלטה, לפרק את הגדר על ידי מיקור חוץ לפלסטינים תושבי בילעין. ועוד בענייני שיתופי פעולה בין פלסטינים לישראלים, מה מניע אזרחים משני העמים לחבור יחד ולשתף פעולה? בערב שהתקיים בגדה השמאלית, דנו פעילים משני העמים בשאלות מהותיות כגון כיצד עובדים שיתופי פעולה בין פעילים ישראלים לפלסטינים בשטחים, מהם האתגרים העיקריים העומדים בפני מי שלא מתכוון להיאבק בכיבוש לחוד, אלא לשתף פעולה, מה דומה ומה שונה בין שיתופי הפעולה בין ערבים ויהודים בגבולות 67, לבין שיתופי הפעולה בין ישראלים לבין פלסטינים החיים בשטחים. בתור יהודיה, ישראלית, שחיה כאן ואין לה לאן ללכת, וזה המקום שלה, והיא אוהבת את החברה שלה, והיא רוצה ללמוד את העתיד שלה. אני, הפעילות הפוליטית שלי, באה ממקום אינטרסנטי, כמו שנאמר. אני רוצה שהעתיד של החברה שלי יהיה טוב, ואני חושבת שהעתיד הטוב היחיד של החברה שלי יהיה עתיד משותף. ניתן להבין שהכיבוש המתמשך לא רק מייצר הפרדה בין העמים, אלא מייצר גם מוטיבציה לשיתופי פעולה ולסולידריות. עד מתי התחזו ביבי וברק לאנשי מרכז מתונים, אך יפעלו כימנים קיצוניים? זו הייתה השאלה המרכזית שהועלתה בקרנבל המסכות של ביבי וברק, הפגנה שהתקיימה ביום שבת בערב ברחבת הסינמטק בתל אביב. הפגנה שהורגנה על ידי תנועת שלום עכשיו, שמה במרכז את מדיוניותם של ראש הממשלה ושר הביטחון, אשר כלפי חוץ משדרים כאילו הם מעוניינים להגיע להסדר שלום, אך מאחרי המסכות מסתתרות כמובן, דמויות המשתפות פעולה עם מהלכיו של ליברמן. בתקופתך, מר נתניהו, נעצר חגי אלעד, מנכ"ל האגודה לזכויות האזרח, כי הפגין באופן חוקי למען זכויות האדם. מאבקם של עובדי מפעל אקרשטיין בתמיכת ארגון העובדים כוח לעובדים צובר תאוצה. ביום שלישי התקיימה משמרת מחאה מול בנייני ההנהלה בהרצליה, במחאה על כך שהנהלת המפעל הפרה את החלטת בית הדין לעבודה וסירבה לנהל מסע ומתן עם עובדי המפעל. לטענתן, הם עובדים לעתים 12 שעות ביום בתנאים פיזיים קשים תמורת משכורת מינימלית וללא ביטחון תעסוקתי. העובדים דיווחו כי הוכתמו על חוזים אישיים שבהם סעיף האוסר להם להתאגד. ועוד בנושא התאגדויות של עובדים, השבוע התקיים מפגש לגיוס מלווי התארגנויות חדשים בארגון כוח לעובדים. המלווים יסייעו ויתמכו בהתארגנות של עובדות סיעוד, אשר מרביתן מגיעות מארצות מזרח אסיה וסובלות בישראל, כמו שאר מאגרי העבודה, ליחס מחפיר ותנאי עבודה ירודים. כוח פוליטי למאגרי עבודה בישראל אין, והדרך היחידה להשיג אותו היא באיגוד עובדים דמוקרטי ואפקטיבי כמו כוח לעובדים. דבר קיומם של הכפרים הלא מוכרים במרחב הנגב איננו בגדר חידוש או סוד גדול, אך רבים בוחרים להתעלם ממנו. הכפרים שישנם ואינם הוא ספר חדש שכתבה חיה נוח, המתאר את סכסוך הקרקעות בין מדינת ישראל לבין אזרחי הבדואים, כפי שהוא נשקף מבעד לסיפורם של 3 כפרים לא מוכרים בנגב. בספר מתוארת אחת האושיות של המשטר האתנוקרטי הישראלי, העוסק זה 6 עשורים בייהוד הארץ, מוסדותיה, מרחביה ואוכלוסייתה.
קריאה בספר מגלה כי למרות מדיניות השלטון, מצליחה הקהילה הבדואית לעבור תהליך של העצמה ורדיקליזציה, ובכך פוער צדקים במשטר הישראלי האתנוקרטי. בגץ הוציא צו על תנאי המחייב את המדינה לנמק בתוך חודש וחצי מדוע לא ייפתח מחדש תיק החקירה נגד חיילי משמר הגבול החשודים בהריגתה של הילדה אביר ארמין מהכפר ענתה במזרח ירושלים, ומדוע לא יוגשו נגדם כתבי אישום. אביר, ביתו של בסם ארמין, פעיל שלום פלסטיני, החבר בארגון לוחמים לשלום, נורתה בראשה כשהייתה בת 10 בדרכה מבית הספר בינואר 2007. נערות ומדיה עכשווית, זהו הנושא המרכזי בדיון של פרלמנט נשים ה-61. פרלמנט נשים מהווה במה לדיון פמיניסטי וביקורתי על המדיניות השולטת והשיח הציבורי הרווח בישראל. בפרלמנט האחרון, שהתקיים ביום שלישי, דנו בהשפעה של המדיה העכשווית והרשתות החברתיות על נערות בישראל. עולמן הווירטואלי של נערות, התדמית האישית של הנערה ברשתות החברתיות באינטרנט, מודל היופי בתקשורת ועוד. תקציר של הדיון יועלה לאתר הטלוויזיה החברתית כבר בשבוע הבא. משרד החקלאות דחה את בקשת אנונימוס להגביל את השימוש בעופות מובטים גנטית בתעשייה האורגנית. הבקשה של אנונימוס הועלתה בוועדת הכלכלה של הכנסת, שדנה ביום שלישי בתקנות להסדרת תוצרת אורגנית מהחי, הקובעות את תנאי החזקת בעלי החיים במשקים האורגניים. בדיון ביקשה אנונימוס לכל הפחות להגביל את השימוש בזני עופות מובטים גנטית, כפי שקובע התקן האורגני האירופי, אולם ההצעה נדחתה. אם כך, לידיעת הקונים, גם אם קניתם עוף אורגני, ייתכן שהוא בעצם עיוות גנטי. את הנושא המדיני המרכזי שלנו אנו מייחדים לבנייה במזרח ירושלים. ב-48 הם נעקרו מבתיהם וברחו לירדן. ב-67 הם נכבשו על ידי ישראל ואדמתם החקלאית הופקעה לטובת בנייתה של שכונת גילו. בימים אלו הם מאוימים בהריסת בתיהם ובעקירה שנייה עקב הרחבת שכונת גילו להתנחלות נוספת בשם גבעת יעל. שלום לעידן בריר מארגון לוחמים לשלום. בוא נצפה ביחד בתקציר מתוך כתבה שהכינו פעילי הטלוויזיה החברתית. הכתבה נקראת אל תעקור נעקר נטוע, על עקירתם החוזרת והנשנית של תושבי הכפר וולג'ה. אני נולדתי בירושלים, בערך 3 קילומטר מכאן. ההורים שלי פליטים שברחו מאירופה והגיעו לישראל, כיוון שהם חשבו שכאן הם יוכלו להבטיח לעתיד טוב. ולמיטב הבנתי כיהודי אני צריך להזדהות עם כל אחד שהוא פליט, עם כל אחד שהוא חלש, ומה שאנחנו עושים פה הוא תמצית היהדות מבחינתי. Why is there damage in my home? Through time. Why? אנחנו נמצאים פה בין שכונת גילו לבין בית ג'אלה שנמצא דרומית אלינו. כפי שאתם יכולים לראות, באחד הנופים היפהפיים ביותר שיש פה בגזרה. الولاجه اخوان احتلت سنه 48 عدد اراضي الولاجه بالدنومات كانت موحده 60,000 دنوم بعد حرب 67 صفلت قرية الولجة بحدود 15,000 دنوم تم مصادرة 8,000 دنوم من أجل بناء قسم من المستوطنة اللي قائمة فوق مستوطنة المقصود في المستوطنة اللي سمعتوها جديد مستوطنة اسمها عين عيل سموها احتسابا لعين موجودة هون عندنا اسمها عين يالو بالعربي بتقع عين يالو في أرض المالحة وسموا المستوطنة على اسم عين يالو الشروط اليحيد شعيريات يروشلايم مسبكت للتوشبين של הכפר טרקטורים השופלים הישראלים השופלים הישראלים הם מגיעים לפה רק להריסת בתים זה השירות היחיד העירוני שעירייה מספקת בעצם לכפר